סבך ארץ ישראל ופירותיה. בוא נלמד סבכה של ארץ ישראל, סבך פירותיה, מעלת הנטייה, הלכות יישוב ארץ ישראל. מהי התופעה המרגשת שמלווה את עם ישראל לאורך ההיסטוריה? למה ומדוע לא הצליחו הערבים לפתח את הארץ? מיהו אופוזיזי שעבר על גשר רעוע כדי להגיע מהר? מי אמר שהפלסטינים אינם צוחקים, ומי יסביר זאת להם? אם אין מקום לחתולה, איך יהיה מקום למיליונים? למה חשוב לנטוע עצים? האם מותר לרדת? לא יחל.